כן, ומשם נעבור לענייני האירו והדולר שמתחזקים, בשורה לא משהו לנוסעים לחול. כן, מי שנוסע לחול, אנחנו באמצע עונת הנסיעות הגדולה, אולי תתגבר עכשיו ככה לקראת אוגוסט. מי שלא הספיק להמיר את המטבע, אולי כדאי לו לעשות חושבים וככה לראות אם הוא רוצה לעשות את זה כבר בימים הקרובים, בגלל שהיה לנו שבוע שבו הדולר פתאום זינק מול השקל. אנחנו התרגלנו שהשקל הוא חזק, הוא מטבע מאוד מאוד יציב ומאוד מאוד מתחזק גם ביחס לדולר ושאר המטבעות, והנה פתאום השבוע ראינו איזשהו שינוי שכמובן צריך לעקוב אחר בימים הקרובים, ואנחנו נראה אם זה שינוי מגמה, אבל כרגע זה נראה בהחלט שהיה פה איזושהי תפנית השבוע. כן. הדולר קפץ באיזה 2% ביחס השקל מתחילת חודש יולי. מי שמוציא איזה $1,000 לנסיעה בחול, זה כמה עשרות שקלים, אולי 100-200 שקל, אז זה יכול להיות משמעותי מבחינתו, אבל עדיין בסופו של דבר אלה הם לא סכומים מאוד מאוד דרמטיים למשק בית ממוצע. כן, לא תנודות משמעותיות, אבל אפשר לומר שיש פה איזשהו שינוי של מגמה? ככה זה נראה. אני מעריך שאנחנו על סיפה של שינוי מגמה. היינו גם סדרה של תוכניות ממשלתיות מאוד מאוד נדיבות, בוא נגיד, מאוד יקרות לקופה הציבורית, מנטו משפחה של כחלון, וגם סבסוד הקרקעות לתוכנית מחיר למשתכן. כל הדברים האלה גורמים לעלייה גדולה בהוצאות הממשלה, ומהצד השני אנחנו רואים קיטון ביבור רכבים למשל, ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה, וככה שיש לחץ יותר גדול על הקופה הציבורית, זה מרחיב את הגירעון, אז זה ככה מחרסם באימון של המשקיעים בשקל, ויכול להיות שראינו בשבוע הזה את התחילה של המפנה הזה. כן, אני צפק שיש עכשיו שינויים מעניינים. חזי שטרנליכט, ישראל היום, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה ליטל.